עכשיו אנשים מוכנים בהם לא רוצה שתשחקי עם גיגי, אז בואו נתחיל. אני לא חושבת כי כולם ישנים, והחלטתי להפתיע את כולם לכבוד כדי החגים והכל, סוס לשבוע באילת. זה היה 3 שעות כמעט לעשות נורא לאט, תיק לצערנו לא תוכל לבוא איתנו באוזבקיסטן, ובדיוק חזרה. כן, אז בואו נתחיל להראות. מה אני אקח? טוב, אלת זה יד חם, אז הנה בגד נחירות, אי אפשר לקחת ופיג'מה. יש עוד משהו. רגע, חשוב. וזה יהיה בחלקים, כי אי אפשר לעשות את הכל בחלק אחד. גם את הקרמים שלי. רגע, ישים מסכה. החימום, ככה נתראה. שמתי לילדים כבר בחדרים. בחלק הזה אנחנו רק נארוז ונגיע לשדה. בחלק הבא אנחנו נטוס ונגיע ליעד. טוב, אז סיימתי לארוז. יובל, קום, יש לי הפתעה בשבילך. בוקר טוב, ילדים וילדות. יובל, מה יש לי אותה? הפלת את זה וזה נפתח. טוב, תיגי, זה יהיה האוכל שלה לארוחה הזאת. יובלי, אני חסכתי, אנחנו חסכנו מספיק כסף לטיסה. וחברים, אתם אמנם לא יודעים את זה, אבל אני עובדת במין קיוסק כזה, זה הבגד עבודה שלי וגם צהוב, אבל זה העיקרי, כן? טוב, אז יובלי, תתחיל להראות, אנחנו טסים עוד שעה וחצי, אנחנו כבר נהיה במונית לשדה. כן. אני הולכת ללכת נעמיקי. טוב, אז בואו יצא לראש. טוב, קודם ניקח חליפה, חולצה יפה. בואו נמדוד את זה. מכוער. וזה. אבל אני צריך להתלבש. ופיג'מה. אין לי עוד משהו. אני לא צריך. אני אשים את זה פה. עוד כבר, נעמיקי. לא, אז ניקח ועוד תפריע. נעמיקי. כן, אמא. יש לי הפתעה מיוחדת. זה המבט והערת אותי, כי בדרך כלל זה אבא מעיר אותי והוא מעיר נוראי. כן, ושאתם בעכשיו אני אעיר אותך, כן. הפתעתי את כולם, ואנחנו היום בעוד שעה וחצי בערך, נהיה באוטו לאילת, אנחנו טסים כאילו לשדה תעופה, כי אנחנו טסים לשבוע באילת, לא ידאג, לא יהיה את כל הבידוק ביטחוני, זה סתם להעביר את המזוודות וזהו. יש. טוב, הנה. טוב, אז אני עכשיו אני אנבוקסינג כזה למה אני עובדת. בגד ים זה אילת, זה מתבקש. בגד ארוך לא. בגד שופינג, סמלה, בגד יפה ובגד יפה. ורגע, אני נלבש נראה לי את זה. כזה נחמד, ככה. רגע, אני לא יכולה לנסוע בקומיקס אחד לפחות. אני אטפל לי. זה חשוב. הטלפונים שלכם בכיסים, נכון? כן, שלי בתיק הקטן שיש לי. אוקיי, לי אין תיק. טוב, אז אני אקח את הסודות שבמים, ספר מתכונים וכזה שמפורסמים. הנה. מזוודה שלי ארוזה. יופי מותק, בואי לשולחן, אני תחכי פה. אני אעבור לחיר. טוב, בינתיים אני אבשל לך מאוחד בוקר. אני הולך להעיר את סתיוי. טוב, קובל. בוקר טוב אבא. איזה כיף שאתה מעיל אותי ולא אמא. אמא לא מעילה טוב. אני שמח שאתה יודעת שאני מעיר אותך. טוב, בואי, אמא הפתיע את כולנו בערב. וטיסה לשבוע באילת, אז תארזי טפטפ עוד מעט. מה? יש. טוב, זה אילת, זה בגד ים. כזה וכזה. כזה, שזה גם כזה למים. זה בגד היסטן שלי, הוא לא כך יפה, הוא לא מתרסן לי כביסה.
זה נראה לי סליים, יש לי עוד כן, לא, הנה זה מזבדה, טאבלט, רגע, אני לא יכולה לשאול בי בובי, לא בובי הזה, בובי, לא, צוב אז, אני עכשיו אשים את שר הבובי, שם לא בובי, המתחיל לי, שכחתי את סרימפי אתה מתחלק 5. טוב, אז אני רזתי, אולי יש משהו כאן. כן, חלוק. כן, כמו חלוק. אתם יודעים את זה? אבל גם לפני זה, כי עוד צריך להתקלח, אז לפני זה אני כבר התקלחתי אתמול, ולא בא לי היום גם. אז לפני זה נצא את החלוקים, וכנראה זה על זה. בואו אני רעבה. טוב, בנות בואו. יובל, למה אתה באת? שיהיה. ימיקי, תוציא צלחות בבקשה, תוציא 2. יובל כבר אכל. אני לא אכלתי. יובל. בסדר, נשנשתי. נשב כאן. זה צפוף לי מדי. טוב, מה אתה רוצה לאכול בנות זריז? אנחנו עוד מעט יוצאים. מה יש? מה יש, נעמיקי? יש לך עיניים, תסתכלי. יש שועית, יש ממולאים, יש ירקות. אני אבחר, אוקיי? קודם כל, מכונת קפה תפסיק לעבוד. קודם כל ירקות, זה לך, לא לעכשיו. חטיפי חלבון תיקחו. ברצינות עם החטיפי חלבון, כן ברצינות, נעמיקי. ואין כאן משהו כי אנחנו פשוט חייבים לצאת עוד רגע, אנחנו מפספסים את זה, אז בואו. כולם לקחת מזוודות. רגע, שכחתי את הפוזי. הפוזי שלך כוס כמו שאני כוסת על איזה שינה אחר, נכון? לא, הוא הרבה פחות כועס. כי את לא כועסת, לא נשמעת כועסת. לא משנה, את הרבה יותר כועסת. ביי דיגי. נתראה עוד שבוע. לא, למה הדלקתי את זה? אוקיי. טוב, נוסעים. הגענו! כן, סתיו, הגענו. טוב, זה משהו פשוט, תראו, פשוט. אתם צריכים לעמוד כאן ולעבור. כן, זה במקום עולמות, ריקות. זה מקום שהוא די עצמאי. שנייה, כבר. איחרתי, סליחה אם איחרתי. טוב, יאללה, שימו כאן את המזוודות. זה רק בודק את זה ומראה את התוצאות. זה הרבה משל התשלומים, אבל תשאיר כדי שתשלום זה לא תשלום, זה בודק את זה. והנה, 4 מזוודות, 4 צ'קים. סבבה. נו, סתיו, למה נתת לי את שלך? את לוקחת אותה, זה לא בסלי. טוב, יובל, תן לנעמיקי את סתיו, תיקח את המזוודה שלי, כי אני לוקחת את של סתיו. למה אני פתאום יש את המזוודות? כי ככה החלטתי, אוקיי? המזוודה שלי מאוד פשוטה. מאוד פשוטה, דחפת בה מהקרמים. זה כזה לקרוא. נכון, נעמיקי, זה לקרוא כשהולכים לשירות. בזמן אם מחכים בתור לשירותים. מישהו כן צריכה לשירותים. הוא כן צריכה. כי תכף אנחנו עולים למטוס. קדימה סתיו. אני פה בחוץ. איך להחזיק? למה אני כאן במקום ישיבה? כן, הכרטיסים עלו כמו כזה רגיל. זה תעופה די עצמאי ופחות... זה לא כל כך מקום לשבת. מה שכן, הם אמרו שבחודש הבא הם משדרגים. ספר בישול, כמו שלקחתי. לא. אני לא קוראת מה שלקחתי כבר. ספרת מינוסטר, כמו של סתיו. מעניין. סתיו מותקת בסדר? כן, סיימתי. טוב, בואו נמשיך. טוב, יובל תחזיק, טוב בואו מצדר רגע. יובל, אני מחזיקה את סתיו, אתה מחזיק את המזוודה של סתיו ואת שלך. כן. הנה. שתפתי ידיים, נכון? כן.
דיוטי פרי, לכולם יש פה דיוטי פרי. דיוטי פרי. כן, זה קצת יקר פה, אבל שילמנו כבר 200 שקל בזה פלוס בשביל הכל כלול. אז כן, אתם רוצות משהו מכאן בנות? בא לי את השוקולד המתפצלח הזה, ואת הגומי ואת אוקיי, אל תגזימי, לא מיקי. עד 2 דברים, במטוס גם יהיו קצת, יהיה אוכל, יהיה במבה, יהיה שתייה, אז תיקחו כל אחד עד 2 ממתקים, אוקיי? אוקיי, אמא. טוב, אז מה תרצו? אפשר את השוקולד הזה, את צ'וק אחד לילדה חמודה. ילדה חמודה. השני, אתם במקרה לטרמינל לא טיסה אמרייג' במטוס בואינג 6357. כן, זה מספר מוזר, אנחנו קצת לא הגיונים פה. של טיסה של לאילת במטוסי. כן, אז את בטח סתיו, נעמי, יובל וענבר, נכון? כן, נכון. טוב, אז סתיו, בואי אני אעזור לך לבחור. יש לנו את זה, שזה נראה לי יתאים לך, זה באמת מתאים לי. ואולי גם כזה גומי. ימי. ולך, גם לעשות לך קריאת כזה, חטיף עיניים להלווין. כן. ימי. טוב, בואו נעלה למטוס. טוב, ביי.